קטנים בכל הגילים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמטויז, והיום אני מביא לכם דמות יקרת האמת של סופרמן של חברת מייפקס, מהסרט בטמן ורס סופרמן. מייפקס ידועים בזה שהם עושים דמויות שהם תכלס לאספנים בעיקר, כי הן פחות טובות למשחק בגלל שהן פשוט יקרות מדי ויש להן יותר מדי יכולות תנועה שדברים יכולים טיפה להתפרק, כי זה יותר בקטע של אספנות למי שאוהב גם לשים פוזות דינמיות. אז הקופסאות של מייפקס תמיד דומות, בקטע הזה שפתוחות זה ממש אריזות אספנים כמו שהן אמורות להיות. אפשר לשמור את הדמות הזאת באריזה ועדיין רואים אותה היטב ואת כל האביזרים שמתקבלים עם הדמות הזאת. אנחנו רואים בעצם שאנחנו מקבלים פה שני זוגות פנים והרבה ידיים, והסופרמן, טוב, נראה איך הוא נראה, כי תכלס, לפי מה שראיתי בתמונות כנראה לא משהו. מאחור רואים את סופרמן בכל מיני פוזות דינמיות שאפשר לעשות אותו מהסרט בטמן ורס סופרמן, זה מה שרשום פה. בואו נפתח אותו מאריזה ונראה מה הדמות הזאת שווה. להלן סופרמן חוץ לאריזה, את האמת, לפי כל התמונות ציפיתי לפחות והוא דווקא לא רע. הדבר שמאוד בולט אצלו זה הצביעה המטורפת. בואו נסתכל מקרוב. נתחיל מהדמיון פנים ופה החלק הדי חלש שלו. תראו, אני לא יודע, מהצד למשל הוא נראה מאוד כמו הנרי קאבל. מקדימה גם את האמת דומה אבל לא מספיק בשביל דמות במחיר הזה, ואני חושב שהם התאמצו מאוד עם העיניים בכך שהם עשו גם את הלבן וגם את הכחול וגם את השחור בפנים, שזה נדיר, אבל משהו, זה עשה משהו מוזר בעיניים, אני חייב לציין. מעבר לזה, תווי פנים דומים והתסרוקת בהחלט שלו, בהחלט מהצד הוא נראה יותר מתאים. עכשיו, תסתכלו על החזה שלו, ואני חייב לציין ככה, תראו איזה צביעה נהדרת, זו צביעה גלוסי. לא סתם כחול, אלא צביעה גלוסי, ולכן זה נראה פשוט מדהים. באמת צביעה נהדרת, עם הסופרמן פה, שהוא גם זה צבוע נהדר, וגם זאת בליטה, שזה מאוד מאוד יפה, צבע זהב ואדום, גם גלוסי בפנים, עושה את ההבדל. הוא מאוד שרירי, עשו את זה בצורה מאוד יפה, כי הנרי קאבל בחור חזק היום, הוא ממש התהפך, וזה משהו שהם הצליחו להראות פה, שזה מאוד נחמד. אבל אהבתי גם את התכלת המטלי פה, בדיוק כמו על החליפה שלו, שזה ממש שווה. בנוסף יש את כל הפסים האלה, שגם בתכלת מטלי שנראים ממש טוב. הדמות מחוספסת כמו שהיא אמורה להיות, ותכלס, הגוף נראה פשוט פגז. משהו פשוט בתמונות נראה פחות טוב, אבל בגדול זה הרבה יותר טוב ממה שחשבתי. החגורה שלו, יש פה צביעות של זהב, ככה מסביב, ויש לו טוסיק סופרמן לא רע. הגלימה שלו עם טייל בפנים, מה שנותן לנו פחות או יותר לסדר אותה קצת, שזה נחמד, וגם הבד שהם השתמשו, בד לא רע בכלל, שהוא מאוד גלוסי מבחוץ, שזה מאוד נחמד. גם השרירי הרגליים שלו עשו את זה ממש ממש יפה, והנעליים בעצם בצבע אדום כהה, אבל גם גלוסי יפה יפה. מבחינת יכולות התנועה, תהיו מכונים חבר'ה, לדמות הזאת יש המון יכולות תנועה. זאת אומרת, הראש יכול ללכת לצדדים, יורד למטה, עולה למעלה, גם יש לנו סיבוב בצוואר, אתם רואים? כל הדמויות האלה מתפרקות בקלות מדי כדי ששום דבר לא יישבר, לכן זה פחות מתאים למשחק. יש לנו גם פיבוט לצדדים, שזה מאוד יפה. הכתף, תראו, עולה ויורדת למעלה ולמטה. והיד יוצאת החוצה, עושה 360 מעלות בקלות, ישנו סיבוב בזרוע, קיפול כפול גם בקלות במרפק, והיד שלו, אגרוף קצת קטן מדי בשבילו, נכון? טיפונת קטן, וכמובן שרואים פה קצת הצירים, אין מה לעשות עם זה, זה הצירים שלהם, אבל היא יורדת, עולה למעלה, הולכת לצדדים, מבחינת יכולות תנועה אחלה, אבל באמת אגרוף קטנצ'יק. עכשיו ציר חזה יש לו יפה מאוד, הוא גם יכול לרקון קדימה ואחורה, ויש פה גם תבליט של מלא שרירים, וישנו גם סיבוב באגן. הרגליים הולכות יפה מאוד לצדדים, הולכות קדימה, הולכות אחורה, אין סיבוב בירך, אבל כל הרגל בעצם מסתובבת במקום זה, קיפול כפול ויפה יפה בברך, אין סיבוב במגף, אבל הברך עצמה מסתובבת, והקרסול עולה למעלה, יורד למטה, הולך לצדדים, וישנו גם ציר אצבעות, אבל אין חורים ליתדות. מבחינת האביזרים, דבר ראשון,
אנחנו תמיד מקבלים מהדמויות האלה איזשהו סטנד יפה, והפעם, לשם שינוי, אני הולך להשתמש בסטנד. למה? כי אני כנראה אשים אותו בפוזה של טיסה. סופרמן מקבל ראש אלטרנטיבי של הנרי קאבל, מאוד מאוד כועס. אוקיי, את האמת אני חושב שיש פה יותר דמיון להנרי קאבל, אבל מאוד לא אוהב את העיניים האלה. הוא גם כועס וגם יורה לייזר. אני צריך לחשוב איזה מהפנים אני הולך להשתמש, באמת לא החלטתי. רוב הסיכויים שאני אשתמש בפנים הרגילות, ומקבלים עוד שתי זוגות ידיים פתוחות כאלה, אחד לטיסה ואחד לחצי של להחזיק. טוב, בוא נסדר אותו שאני רוצה ונמשיך. אני חשבתי על משהו כזה, אני אסדר את זה יותר טוב, פוזה של קצת לקראת מתן אגרוף מלמעלה, שזה יכול להיות מאוד נחמד, וגם סידרתי קצת ככה את הגלימה שזה יראה כאילו זה לפני נחיתה. אז ככה אני הולך להציג אותו. גובו של סופרמן הוא 6.4 אינץ' כזה, והנה הוא ליד איירון מן מרק 43, מדידה שלי. וכמובן ליד בטמן, מתוך הסרט בטמן ורסס סופרמן, גם הבטמן הזה הוא של מייפקס, ומתאימים אחד לשני בדיוק כפי שהם מתאימו אחד לשני בסרט. וסתם בשביל הקטע, הנה לכם הזדמנות לראות ההבדל בין צעצוע לבין דמות השפדים, ההבדל באיכות. לא שזה צעצוע רע, אחלה, אבל אתם יכולים לראות למה אני מתכוון כאשר מדובר על צעצוע ודמות השפנים. לסיכום, הדמות הפתיע אותי לטובה יחסית לתמונות שראיתי, כמו שאמרתי, תכלס היא כן עומדת בכל הסטנדרטים של מייפקס, ואני אוהב את זה. המחיר שלה באזור $45-50 פלוס משלוח פלוס מע"מ, קניתי בביג בן טוי סטור כרגיל. אני מאוד אוהב את הדמות הזאת, אני ממליץ אותה לספנים בלבד, אי אפשר לשחק עם הדבר הזה, הכל יתפרך לכם בידיים, כי הצירים פה מאוד עדינים בשביל הקטע של הפוזה הדינמיות. אהבתי את הגלימה פעם הרבה יותר מאשר הייתה לבטמן של מייפקס, והעובדה שיש חוט טייל בפנים עוזרת לנו לסדר את זה שאנחנו רוצים. אז חברים, דמות סוף הדרך מהסרט בטמן ורסס סופרמן. מה שכן, טיפון הדמיון לא היה מזיק. אני מאוד מקווה שאתם מהסיכור הזה של הסופרמן מהסרט בטמן ורסס סופרמן. אם כן, בבקשה שימו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, לא לשכוח ללחוץ על הפעמון כדי להיות מותקנים בכל הסיכורים החדשים שאני מוציא. כאן אתכם יגאל מ-Eagle's Mad Toys, תודה שהייתם איתי וניפגש בסיכור הבא. Up, up and away!